צלמת? לא יודעת אם צלמת, אבל אני... צילמת אותי עכשיו, נכון? למה אני אראה לך שצילמתי אותך עכשיו? חשבתי שראיתי. אז לא. טוב, אכפת לך שאני אשב כאן להמשיך לקרוא? לא, בכיף. מה אתה קורא? תמונתו של דוריאן גריי. מכירה? קראתי את זה פעם. נו, ואהבת? האמת שמאוד נהניתי. אני תכף מסיים אותו. יפה. טוב, אז שיהיה לך יום טוב ותהיה מעשה שם. תודה. תחלו לעזרה? לא, זה בסדר. זה בסדר. אז תן לי לפחות אחת. אני עירית. נועם. זה בכיוון הזה. אוקיי. שם זה טוב. רוצה משהו לשתות? חם וקר? קר זה אחלה, תודה. תה קר? תה קר. תמונות מדהימות. הודו, לא? כן, הודו. נפאל, ארגנטינה. הרבה מקומות. כן, הודו מדהימה. איזה יופי. חייבת לנסוע לשם. למה צוחקת? אני צילמתי את התמונות האלה. באמת? מה אתה מופתע? לא יודע, לא חשבתי שאישה בגילך... חצוף. בוא, תראה משהו. יואו, זה מגניב זה. זה חדר הכיף שלי. מה, את ממש מצלמת בפילם, אה? ודאי, רק בפילם. איזה יופי. איפה זה? קניה. יפה. אולי תראי לי איך את מפותחת תמונות? כן, זה מעניין אותך. בטח, אני מת לדעת איך עושים את זה. אז אני יכולה ללמד אותך. בואו ניקח משהו שעוד לא פיתחתי. אתה יודע מה? בואו ניקח מה שיש לי במצלמה עכשיו. נשארו עוד כמה תמונות. בואי נצלם. כמה תמונות נשארו? בין 4-6. עירית, אני יודע לצלם. בפילם? כן, בפילם. חשבתי שהיום מצלמים רק בפלאפון. חצופה. תמונה אני, תמונה, את אחרי זה נראה מי צלם יותר טוב? אוקיי. תורך. יש לך חיוך יפה. זה חמוד אתה.
תן לי חיוך. שיט, נגמר הפילם. וואלה, באמת נגמר. טוב, הנה, תסובב. ככה, אחורה. זירית. את ובעלך. אתם טיילים הרבה, בלזה יש לך כל כך הרבה תמונות. כבר 10 שנים שאני בלי בעל. סליחה. אז זה בסדר. בוא ניגש לפיתוח. איזה יפה. מי זאת? הנכדה שלי. נכדה? כן, התחתנתי מוקדם. דומה לך. אז כן צילמת אותי. נכון. תראה, זו תאורה יפה יש אליך. אולי יש תאורה יפה עכשיו. סקסית כזאת. צ'יק. יפה. מי זאת? אני פה. הנכדה שלי. שלום, מותק. תכירי, נועם. שלום, נעים מאוד, אני מעיין. נעים מאוד. שבי, יפה. לא, תה קר. אני כבר מכינה. אז אתה... אני עזרתי לסבתא שלך לסחוב בין כמה שקיות. אה, יפה מצדך. מה, אתה גר פה באזור? כן, אני גר ממש קרוב. גניב. תודה. אדם, אני אכלתי. כדאי לך, אין עליה. אני בטוח. וואה, מעולה. קח עוד אחת. אז מעיין, מה קורה עם יותם? סבתא. מה? עכשיו. אוקיי. עירית נתנה לי תמונה שלך שהיא צילמה, ויצא לך אחלה תמונה. תודה. תגידי תודה לסבתא שלך, נראה לי שקיבלת את העיניים שלה. שאלה יותר יפות. אז מה, אתה לומד? לא, אני אתחיל עוד חודשיים, בינתיים אני עובד. ומה אתה עובד? אני ברמן. וואלה, איפה? במסעדה החדשה במדרחוב. טוב, אין שני זוז. אולי תבוא לבקר. ממש נחמד שם. סבבה. אולי גם אני אבוא.
עירית, תודה רבה על האירוח. נהניתי. תודה על העזרה. תודה לך. מה את אומרת על אלה? אולי צבע אחר. אז מה סבתא? איך הגיע לך לדירה בחור הזה פתאום? הוא התיישב לידי על הספסל שצילמתי, והתחלנו לדבר. וראיתי שהוא מתעניין בצילום, אז הזמנתי אותו אליי. מה, באמת? ככה הוא בא? לי אומר שהוא עזר לך עם השקיות או משהו כזה? כן, הוא באמת התעקש לעזור לי עם השקיות משום מה. אוקיי. הוא חמוד. נראה לי שאני יכולה לבקר אותו בעבודה. כן, חמוד. אבל מה עם יותם? זהו, שרציתי להגיד לך לפני זה שזה נגמר בינינו. די, אני לא יכולה יותר עם העון הנוף הזה, נמאס לי מזה. אני לא רציתי להגיד את זה לעד מהם. חבל, כי אני דווקא מאוד מחבבת את יותם. לא נראה לי שנועם יתאים לך. למה את חושבת? דווקא חשבתי שהוא בדיוק אדם שלך. סבתא, מה את אומרת על זאת? לא, ממש לא. סבתא, אולי תגידי לי מה קרה? כלום, לא קרה כלום. נו, סבתא. מה? את יכולה להגיד לי שלא בא לך לספר לי, אבל אני רואה שמציק לך משהו. מה? הוא אמר לך להביא לי את זה כאילו? לא. לא באמת. את חושבת ש... כן. מה, סבתא, איזה קטעים. באמת נראה לך שאת... אולי? למה לא בעצם? משהו בסגנון הזה? אולי אני אנסה אותה. נו, סבתא. איך זה נראה לך? לא הייתי לובשת דבר כזה. נראה לי שאני אקח את זה. תשאיר את העודף. אתה נשאר את זה, מורידה? אני נשארת עם זה. מזוז? כן, מזוז. תודה.